לא פעם חזרתם לחנייה שלכם ומצאתם שתפסו לכם את החנייה. המכשיר הזה מונע את גנבת הרכב ואת גנבת החנייה. בלחיצה קלה אחת המכשיר יורד. יצאת מהחנייה ובלחיצה נוספת המכשיר מתרומם. כך אתה מגן על הרכב גם בפגיעות של רכבים שבאים ונוסעים רוורסים וגם מגנבת הרכב, מקשה על הגנב וגם מגנבת החנייה. מומלץ בחניונים פרטיים ששמורים, אך משום מה לא פעם מוצאים את המקומות תפוסים על ידי רכבים אחרים.